רבותיי וגבירותיי, אני מקווה שכולכם שומעים אותי. אני... אז בבקשה, לדאוג לשמוע אותי. אני מדבר... אני מבקש שאלה ששומעים שירימו יד. תדע מי שומע. יופי, אז בבקשה להרים את היד מי ששומע אותי. אז מי שלא שומע, שידאג להרים את היד. טוב, שלום לכולם. אני החלטתי בשבוע, שבועיים האחרונים לצאת בסיורים ירושלמים רק בעיר העתיקה, וזוהי אהבת נעורים, תקופה צעירה יותר שלי, לא שאני זקן, אבל תקופה יותר צעירה. אני סיירתי המון עם תלמידים מכל מיני גוונים, בעברית ובצרפתית, ושיתפתי את התלמידים ואת המסיירים בהרבה מאוד תובנות ובהרבה מאוד תזות. הרגשתי היום שאני גר לא רחוק מהעיר העתיקה, הרגשתי צורך לחזור לאותה אהבת נעורים. ובאמת אני עכשיו אנסה בשלוש שעות לספר לכם מחקרים שזכיתי לכתוב במשך ה-30 השנים האחרונות. זה הולך קצת להיות מפתיע, כי ליהדות אלג'יריה יש דימוי מאוד חיוור. משום, אתה צודק, אז זו שאלה טובה, משום שבדרך כלל מדובר ביהדות שכביכול לא עלתה בהמוניה לארץ. ועד כדי כך שיהודי אלג'יריה היה משפט ציבורי בשנת 1963, מי שארגן את זה זה משה שרת, שהוא היה אז יושב ראש הסוכנות היהודית. הוא ארגן משפט ציבורי, כמובן וירטואלי, לא פלילי חלילה, אלא שנוגע לדעת הקהל, שעסק בשאלה מדוע יהודי אלג'יריה לא עלו בהמוניהם לארץ, כדרך שכל יהודי ארצות צפון אפריקה וארצות האסלאם בעיקרם עלו בהמוניהם. וזו שאלה מאוד טובה, ובאמת, בניגוד ליהודי מרוקו ש-90% עלו ארצה, יהודי טוניסיה 60% עלו ארצה, יהודי תימן ועיראק 100%, אפשר לומר, אולי 85-90%, וקהילות אחרות בארצות האסלאם, יהדות אלג'יריה ב-62 עולה לארץ רק 11% בלבד, 89% מהגרים לצרפת, מקהילה בת 135-140 אלף נפש, ואותם יהודים מתיישבים על אדמת צרפת, אבל גדול, ב-67, במלחמת ששת הימים, עוד 15% עולים ארצה, גל מאוד משמעותי שמלחמת ששת הימים, מה שאני קורא לו האירוע התנ"כי באמצע המאה ה-20, האירוע הזה עורר עוד אלפי יהודים לעלות בגל משיחי, הייתי אומר, משיחי, כמו שהמושג משיחיות נורמטיבית מתכוונת אליו, ולא משיחיות כאוטית, מגלומנית, שבתאית. אני עוד אחזור למושגים הללו, זה נשמע לכם אולי קצת לא ברור כעת, אבל בכל השנים, בכל הדורות, הייתה משיחיות נורמטיבית שהוראתה ניסיון, שאיפה לקוממיות ישראל בארץ ישראל, ולכונן מחדש מדינה, ישות פוליטית שבראשה עומד מלך או ראש ממשלה או נציג פוליטי שחולש על המדינה או על הישות העצמאית הזו. על זה אני עוד אדבר ואבהיר את דבריי בהמשך. זאת אומרת שיהודי אלג'יריה עולים ארצה באופן די המוני ב-67 עד 73. זה גל מאוד מאוד משמעותי. אני הייתי בגל הזה, הייתי רק בן 12, אבי היה הרב של קהילת קאן אשר בצרפת,
ואנחנו, אני, אתם תראו שאני יליד אלג'יריה, ודרך אגב זה דבר מאוד מאוד ידוע ומקובל, סוציולוגית והיסטורית, הרבה מאוד חוקרים את קהילתם, ואני מודה שאני כאדם שהיגר בגיל 4 מאלג'יריה לצרפת, ובגיל 12 מצרפת לארץ, הייתי בין הנדודים, הייתי היהודי הנודד, ואני רציתי לברר את מהותן של התמורות הללו בזהות שלי. וזה לא במקרה שלבסוף זכיתי לכתוב ספר על הרב יהודה לאון אשכנזי, שהוא מאלג'יריה, מאורן, והיום הוא, קוראים לו, הכינוי שלו הוא מניטו, ואולי שמעתם עליו, אני מניח ששמעתם עליו, ולא במקרה, הוא הגדול המלומדים והתלמידי החכמים שעוסקים בזהות המודרנית. ואני עוד אחזור אליו לקראת סוף הסיור. כלומר, אני רציתי לומר שיהדות אלג'יריה היא באמת נעלם גדול אחד. בשבילך, כדי להשיב לך מי הם יהודי אלג'יריה, אז יהודי אלג'יריה זו קהילה שבעצם עוברת היסטוריה ייחודית. זאת אינה קהילה של ארצות האסלאם, וזאת אינה קהילה של ארצות אירופה, הנצרות, אלא זו קהילה שגם וגם, כמו יהדות ספרד, שעוברת תקופה מוסלמית, ולאחר מכן עוברת תקופה נוצרית. וזאת הסיבה שהיהדות הספרדית יודעת להתמודד עם שתי הציוויליזציות הללו, מבחינת הזהות, מבחינת המשמעויות והמהויות של אותן ציוויליזציות. אני גם על זה אחזור בעזרת השם. אם כן, יהדות אלג'יריה, יהדות אל... בבקשה? לא, שאלתי אם שלוש הוא גם מאורן? כן, הרב שלוש הוא מאורן, הרב אהרון שלוש, ומשפחת אבו היא מאלג'יר, העיר אלג'יר. עכשיו, כל מי שעובר דרכי, הוא יודע להבחין בין העיר אלג'יר לבין הארץ אלג'יריה, כן? כמו שהעיר טוניס והארץ טוניסיה. אז, כן, בבקשה? לא הבנתי את תשובתך, אתה אמרת דרך השלילה, הם לא... יפה, אז אני... גם שאלה נוספת, מה היה בסופו של המשפט הציבורי? זהו, אז באמת המשפט הציבורי שם את האצבע על הדבר הכי מהותי. לפיו, קהילת יהודי אלג'יריה היא איננה יהדות מארצות האסלאם, כי מבחינה סוציולוגית, יהדות אלג'יריה במאה ה-32 השנים האחרונות זוהי קהילה מערבית צרפתית, וזאת משום שבשנת 1830 אלג'יריה נכבשת על ידי צרפת, ב-1845 הממסד הקונסיסטוריאלי, הקונסיסטואר, הופך להיות הארגון הקהילתי החדש בדמות הקונסיסטוריה בצרפת, על אדמת צרפת, שנפוליאון כונן. ב-1865 ניסיון לאזרח באופן אינדיבידואלי יהודים ומוסלמים, אלה גם אלה מסרבים, בעקבות הסנטוס קונסולט של נפוליאון השלישי, האחיין של נפוליאון בונפרטה, הם מסרבים משום שחששו שהמעמד האישי והיהודי ייפגע, ואכן, אני עד אסביר את הדבר הזה, המשפט העברי, כשהוא מתנגש עם המשפט הצרפתי, יש שם הרבה מאוד קשיים פרוצדורליים מבחינה משפטית, ולכן יהודים חששו לאבד את מעמדם האישי, מבחינה הלכתית ומבחינה תרבותית, גם מוסלמים דרך אגב. בשנת 1870, השר המשפטים החדש היהודי יצחק אדולף קרמיו, תעשו קצת איזה אולפן בצרפתית היום ולא תגידו קרמיה אלא קרמיו, ומי שלא מצליח אז זה לא נורא, אני אבטר לו. אז אם כן, אדולף קרמיו מעניק
מעניק אזרחות צרפתית ב-1870 באופן קולקטיבי, כך ש-30,000 יהודי אלג'יריה הופכים להיות לצרפתים, וביום למחרתו יהודי אלג'יריה הולכים לבית הספר הצרפתי, הולכים לצבא הצרפתי, והם עוברים תהליכים ותמורות בזהות, גם מבחינה קהילתית, גם מבחינה משפטית, גם מבחינה חברתית וגם מבחינה תרבותית. ועד מהרה היהודים האלג'יראים הופכים להיות לצרפתים, אבל קדם לשנת 1830 עידן עות'מאני מ-1535 לערך עד 1830, אלג'יריה היא מרחב עות'מאני טורקי, ולכן שני דברים קורים. יהדות אלג'יריה נכנסת לספרה הספרדית מבחינה תרבותית, הלכתית, מנהגית וקבלית. אנחנו נראה את הקשר בין צפת, בין ארץ ישראל לבין אלג'יריה, והדבר הזה גורם לכך שיהדות אלג'יריה חיה בשתי ספרות, הספרה הספרדית, ועל כן הציונות הנורמטיבית שבה, שמעוגנת בהיות היהדות הספרדית יהדות שהרעיון המשיחי הנורמטיבי מחלקל את צעדיה, זאת אומרת השאיפה לקוממיות והוליכנו קוממיות לארץ ישראל. אגב, מה זה קוממיות? לא, אתם כולכם צודקים, אבל קוממיות זה מרמז לשתי קומות, הקומה הארצית והקומה הרוחנית, אם תרצו, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, שזה דבר לגמרי פשוט בפזורה הספרדית, לא כן יהיה בפזורה האשכנזית, ואתם תראו לקראת הסוף כיצד מתחברות האסכולות של הרב קוק עם האסכולה הצפון אפריקאית אלג'יראית, ואני עוד אסביר, ואני מקווה שהדברים יהיו ברורים. זאת אומרת, המסקנה של המשפט הציבורי היה שאין לדון את יהדות אלג'יריה כיהדות מזרחית, שכן היא הייתה יהדות מערבית עם נופך ספרדי מהבחינה התרבותית, ועל כן, ותשימו לב, המסקנה של המשפט היא שיהדות אלג'יריה היא הקהילה המערבית שעלתה באחוזים הגבוהים ביותר לארץ ישראל. זאת אומרת, הכל מתהפך פה. איפכא מסתברא. ובאמת ב-67 עולים רבנים חשובים מאוד, שהם הולכים להיות בחזית הציונות הדתית. בחזית הציונות הדתית המשיחית הנורמטיבית, כן? ואני עוד אחזור לנקודה הזאת, כי אני כהיסטוריון שמתי לב שבחברה הישראלית, כשאתה אומר משיחי, אז אתה מיד, כל החושים מתחדדים, וזה מעורר רתיעה, ומיד שומעים את מה? את המשיחיות השבתאית, המשיחיות הכאוטית, המשיחיות המגלומנית. ואני מבקש לומר שהאקדמיה, ביודעין או שלא ביודעין, אני איש אקדמיה אז אני יודע על מה אני מדבר, ומי שעשה בעיקר את הדבר הזה זהו גרשום שולם, שהוא גדול החוקרים של שבתאי צבי, הם מטשטשים את ההבדל ואת ההבחנה שבין הרעיון המשיחי הנורמטיבי לזה הכאוטי. ובמקום, הדרך הטובה ביותר זה לתייג חוקר כמשיחי, ואז אתה מיד מסלק אותו מעל פני המרחב האקדמי, ואני חושב שזה דבר שהוא לגמרי לקוי וחייב תיקון. והנה, בחודש אלול אנחנו מציעים לתקן תיקונים, והנה אחד מהם. אז אם כן,
ברשותכם, כן, בבקשה. א' להערה הזאת פעם, מאז כבר תקנו לא מעט את הגישה של שולם, אז ככה שהוא לא, מה שהוא הצליח בביתו זה לא מה שקורה היום בעבר. לא, זה לא מדויק, אנחנו מספיק לעיין, עוד מעט יוצא הספר, המאמר שלי שהוא ההקדמה לספר שיקרא שואה ותקומה, לראות את התמונה השלמה, ושם אני אצביע על כך שעדיין, עדיין יש באמת שיפור, אתה צודק, אבל עדיין הנימה המגמתית הזאת שולטת בכיפה. אבל בואו, היות והזמן קצר והמלאכה מרובה, אז רק הערה קצרה. למה פה רציתי, זה מה שרציתי לשאול, איפה אתה ממקם את המרד של עבד אל-קאדר? עבד אל-קאדר באינסטלציה הכוללת הזאת. עבד אל-קאדר הוא מכונה, עבד אל-קאדר הוא זה שמרד בצבא צרפת, ויש הקוראים לו, לא פחות ולא יותר, הסלאח א-דין של העת החדשה, ומי שהעז להילחם בצלבנים הצרפתים, ובאמת במשך כ-17 שנה הוא נלחם, הוא נעצר, הוא הוכנס לכלא אשר בטולון, ואז נפוליאון השלישי ניגש אליו בתום זמן מסוים ואמר לו, תשמע מר עבד אל-קאדר, אנחנו מבקשים לשחרר אותך, לאן ברצונך להגיע? הוא אומר, אני רוצה לחזור לאלג'יריה. הוא אומר, הגזמת, אנחנו לא נאפשר לך להסיט שוב נגדנו, איפה אתה רוצה להגיע? אז הוא אומר, אז אם כך לדמשק, אז הוא באמת מגיע לדמשק, שהיה נחשב, דמשק הייתה נחשבת לבירה, למעוז של הלאומיות הערבית המודרנית, מושג שאני דרך אגב כופר בו, גם אולי על זה אני אדבר במקצת, והוא מגיע לדמשק, והייתי אומר, נחשול, או לא בדיוק המילה, הרבה מאוד חסידים שלו מלווים אותו ומגיעים לדמשק, וחלקם מגיעים לצפון הארץ, לדרום הגליל, ועבד אל-קאדר הופך להיות אחד מן בעלי הקרקעות הגדולות, הגדול מן בעלי הקרקעות הגדולים ברחבי הארץ, והידידות שיש לו עם אדם בשם הרב שמואל אבו, שעליו כתבתי הרבה מאוד, שהוא היה גואל הקרקעות הראשון הרבה הרבה לפני יהושע חנקין, הוא בזכות הידידות הזאת שלו עם עבד אל-קאדר, הוא גואל קרקעות שעתידות להיות נקודות התיישבות של העלייה הראשונה. בשנות ה-70 הוא גואל את הקרקעות בגליל, בשנות ה-80 אנשי העלייה הראשונה מגיעים ליסוד המעלה, למשמר הירדן, לראש פינה וכן הלאה. כל המקומות הללו, הוא היה רבה של צפת, הוא היה שדר בהודו, הוא היה קונסול צרפתי, דמות מרתקת. יש מאמר שלי בקתדרה. יש שושלת של ספר התורה. כן, יפה. ממנו ואילך מתקיים אותה תהלוכה בל"ג בעומר. בכל אופן, מה שאני מבקש לומר, ובזה אני מסכם, שלפני כ-30 שנה ייסדתי את ההיסטוריוגרפיה העברית ארץ ישראלית של חקר יהודי אלג'יריה, משום שעד כה חקר תולדות יהודי אלג'יריה הייתה תחת דומיננטיות היסטוריוגרפית צרפתית, וזאת בשל הכיבוש הצרפתי של 132 שנים, בזכות דמות חשובה שאני עוד מעט אתאר אותה ואסביר אודותיה שם על הר ציון, אנחנו פה בתחתית הר ציון, אנחנו עוד מעט הולכים לתצפית יפהפייה, שם אני אסביר מה אירע למחקר שלי, וכתוצאה ממנו התחלתי לחקור את רבני אלג'יריה ובעצם את התשתית העברית של חקר יהודי אלג'יריה. בואו בבקשה. איך הוא יצר קשר עם הרב אבו? היה להם קשר. פעם בשנה היו נפגשים, והוא בא מדמשק, הוא בא מצפת, היו נפגשים בגשר בנות יעקב. אני
ראיינתי את רזק אבדלקדר, הנין שלו, שהוא דבר בשם דוב גולני, שהוא עבד עם המוסד, הוא אישיות מרתקת ביותר. רזק אבדלקדר, הנין של הרב שמואל, סליחה, של אבדלקדר, ואני ראיינתי אותו, הוא בא אליי בירושלים, הוא היה בן 80 לפני הרבה שנים, לפני 15-20 שנה, הנה כאן, בבקשה, פה, והוא אכן סיפר לי על הגדולה של אבדלקדר, אבל לצערי הוא לא ידע על הסגה הזו שמפגישה בין משפחת אבו, שושלת אבו, עם אבדלקדר. אבל זה באמת דבר מרתק, אני כותב על זה בקתדרה, ואני כותב את זה במקומות אחרים. זכיתי ללמוד תורתו של מניטו, עם ישראל פיבקו. אה, יופי. ועם הרב ינון מדר, תורת האב, תורת האב. יפה, יפה. יפה, יש לי ספר. אני כתבתי ביוגרפיה, דיוקן אינטלקטואלי, מלא של מחקר של 10 שנים שכתבתי. על מניטו? על הרב אשכנזי מניטו. אני בסוף הסיור אחלה קצת את הדפים של הספרים שלי. עם הרב ינון מדר. ומי שירצה, כן, אני בין היתר ראיינתי אותם, אבל זה היה בעיקר מחקר המבוסס על הכתבים שלו, אבל היה מאוד חשוב לי לתעד את ההיסטוריה ואת ההקשר ההיסטורי של משנתו. כי בלעדי הרקע ההיסטורי, אתה לא כל כך מבין את המשנה שלו. מה עכשיו העברי של רזק אבדלקדר? רזק אבדלקדר, דוב גולני, הוא קבור בקיבוץ אפיקים, לא פחות ולא יותר, והוא ביקש להתקבל כחבר קיבוץ, ולבסוף הוא לא התקבל, אבל במותו עשו לו מחווה, והוא נקבר באפיקים, כשהוא בעצם נולד, הוא נולד בגולן, הוא נולד בחורן. זו אישיות מרתקת, יצחק שמיר, בואו, בבקשה. ימינה, ימינה. יצחק שמיר גייס אותו למוסד הישראלי. שלום לכם, ברכה והצלחה, שיש שאלה טובה ומוצלחת. אמן, אמן, חן לכם. טובים לכולם, בבקשה. מעל קבר דוד, מה שמכונה קבר דוד, אנחנו צופים פה להר הצופים ולהר הזיתים. באמת, אחד הדברים המרגשים שקרו בשנים האחרונות, זה שחיפשו את מקום קבורתם של כמה וכמה רבנים חשובים, מאלג'יריה בין היתר, וכשם שמצאו, חיפשו ומצאו כל מיני אישים ש... עבד עליהם, הייתי אומר, הכלח, או עבדו עקבותיהם, הנה מצאו, ברוך השם, רבנים חשובים שאני אציין את שמותיהם ואת קורותיהם עוד מעט שנגיע לכל מיני מקומות. אני רק אומר את זה בקצרה. נקבר כאן, נקבר בהר הזיתים הרב מסעוד זרביב, אל חסיד, החסיד, רב חשוב מקונסטנטין אשר באלג'יריה, באחד המחוזות של אלג'יריה. אלג'יריה מחולקת לשלושה מחוזות, קונסטנטין, אורן ואלג'יר, וגם הדרום, שזה מה שנקרא המזאב, או העיר הבירה שלה זה גרדאיה. ואם כן, הרב מסעוד זרביב נקבר בשנת 1970 בתחבולה. משהו מדוע, משום שהוא היה קבור כבר מן המאה ה-17, הוא כתב ספר חשוב מאוד, פירוש על חמשת חומשי התורה שנקרא זרע אמת, והוא משלב כדרך הרבנים בצפון אפריקה גם פשט וגם סוד וגם רמז וגם דרש, פרדס, באופן לגמרי סינתטי ולא באופן שמחלקים את השניים, כפי שקרה בבזורה האשכנזית. אם כן, הרב מסעוד זרביב היה קבור הרבה שנים בקונסטנטין, אבל בשלב מסוים החליטו ליישר את בית העלמין בקונסטנטין, וכשהטרקטור מתקרב לקבר של מסעוד זרביב, הטרקטור מתהפך, ושוב ושוב מתהפך, עד שהבינו שיש פה כנראה איזשהו משהו שכדאי
לשים לב אליו. ואז משפחת זרביב, שדרך אגב היא גרה היום בירושלים, אחד הנינים שלו זה הרב משה זרביב, שנפטר לפני כמה שנים, אבל אשתו נפטרה לפני כחודש ימים, והוא זה שהוציא לאור את הספר זרע האמת בהוצאה מחודשת. אם כן, דאגו להביא אותו כביכול לצרפת, אבל למעשה הביא אותו לארץ, וקברו אותו יחד עם שני הבנים שלו, שהוא קינה אותם תלמידי, משום שכל הילדים שלו נפטרו, אז בשלב מסוים כשנולדו שני הילדים האחרונים, אז הוא קרא להם תלמידי כדי שלא תהיה הגזרה שהייתה על בניו האחרים. והם קבורים בהר הזיתים, לא רחוק מהרב קוק דרך אגב, ולא רחוק מהרב חיים בן עטר שעליהם נדבר היום. אז אם כן, זה אדם אחד, ב-1970 הוא נקבר כאן, ויש שלושה רבנים חשובים, הרב אליהו בהי עלוש, שהוא אחד הרבנים שאני אדבר עליהם עוד מעט, בעל ספר ארץ טוב, ויש גם שני רבנים חשובים ממשפחת עייש, שהאחד הוא הרב יהודה עייש, והשני הוא הרב יעקב משה עייש. על שני האנשים הללו אנחנו נדבר בהרחבה עוד מעט, אז רציתי רק פשוט שנצפה לשם ונגיד כמה מילים עכשיו, בכל זאת נחזור לרחבה. פה זה בית הקברות של משפחת דג'אני, שהם אחראים על הר ציון מהמאה ה-12 או 15, תלוי את משפחת. איזה דג'אני? דג'אני. מאיפה הם? כן. היה דג'אני בספרד והיה דג'אני פה, זה אותה משפחה. טוב, אבל יהודים. לא. לא, ערבים. מוסלמים, זה בית קברות מוסלמי. אוקיי. אפשר לראות לפי האוריינטציה של הקברים. שבית הקברות הוא כאן, וכאן עבר ונדליזם כמעט מדי שנה על ידי כמה יהודים טובים פה. האחרונה שוקם במאמץ משותף של עצמת הר ציון, שזה יהודים, מוסלמים ונוצרים שעובדים ביחד לצורך פיוס. יפה. תודה. לומר דבר מאוד מאוד חשוב. כאן במקום הזה, בבית הזה, זה נקרא הבית הזה בית הנשיא. בית הנשיא, אולי נתקרב אליו, הנשיא יצחק בן צבי, הוא היה נוהג, הוא היה אדם מאוד עממי, הוא סירב ללכת לבית הנשיא, הוא העדיף להישאר בצריף שלו, שהיום ידוע בשם יד יצחק בן צבי, או מכון בן צבי. זה לא צריף הזה. לא, ברור שלא. בצריף שמה ברחביה, הוא לא היה מוכן ללכת לגור ולהתגורר בבית הנשיא המכובד והמהודר. בכל אופן, הייתה לו גישה מאוד עממית, אבל מה שאני רוצה פה לציין ולהדגיש זה דבר, נקודה אחת מאוד מאוד חשובה, לא מספיק מוכרת. הוא היה פעם, שלוש פעמים בשנה, בשלושת הרגלים, הוא היה נוהג לבוא ולקבל את עמך ישראל. פשוט כולם היו באים אליו ומתברכים ומברכים. היה אדם מאוד מאוד קשוב, מאוד מאוד קשור אל העם. אבל מה שאני רוצה בעיקר להדגיש זה שהרב יוסף גנסיה מקונסטנטין, בצרפתית הרב ז'וזף רונסיה, הכל היה תלוי בפקיד. הפקיד, אתם יודעים, ג' בלתי דגושה, זה נקרא ביהדות ספרדית רימל, כן? ואז אם הפקיד היה שואל, איך קוראים לך? אז אם הפקיד היה אומר, אם האדם היה אומר גנסיה, אז היה כותב גנסיה. איך קוראים לך? הוא היה שומע רונסיה. ואם היה שומע גרונסיה, אז היה אומר גרונסיה. ואתם תראו בצרפתית, הרבה פעמים יש משפחות רונסיה, משפחת גרונסיה, משפחת גרונסיה. ושוב, זה היה תלוי בסעיף השמיעה של הפקיד של אותם ימים. ולמה אני אומר את זאת? משום שהרב יוסף גרונסיה הוא נקודת המוצא לכל המחקר ההיסטוריוגרפי העברי ארץ ישראלי שדיברתי עליו לפני כמה דקות.
בשנת 85 התחלתי לכתוב את ה-MA שלי, וביקשתי מהמנחה שלי לכתוב על משהו שיהיה קשור לרב יוסף רונסיה, וזאת למה? כי הרב רונסיה הוא לא פחות ולא יותר הסבא שלי. ואני ידעתי כל ערב חג הפסח הייתי קורא בהגדה הספר האחרון שהוא כתב, זבד טוב, זה הפירוש שלו על ההגדה של פסח, התרגום לערבית יהודית והפירוש העברי. אני קורא בסוף ההגדה, אני קורא את כל רשימת ספריו, ומסתבר שהרב יוסף רונסיה, שאני קרוי על שמו יוסף, הוא כתב 137 ספרים. ביום אחד שומע אני את ז'קלין פרנקל שמספרת בכל ישראל בצרפתית על הכתיבה של הרב, הכתיבה המרשימה של הרב גנסיה. היא כתבה מחקר דוקטורט על בית הדפוס העברי אשר בג'רבה שבתוניסיה. משפחת עידן. כן, גם בעיקר משפחת חדד. בכל אופן, אני פגשתי את המנהל בית הדפוס הזה ושאלתי אותו, מה אתה זוכר מהסבא שלי? הוא אומר, אני זוכר שהוא היה שולח את הספר שלו בכתב יד בדואר, הייתי מקבל את הספר, תוך איקס שבועות הייתי מדפיס אותו, שולח לו בחזרה את כל הכרכים, והוא היה שולח לי את התשלום, והוא אף פעם לא פספס. ואז אותה ז'קלין פרנקל, שהייתה ספרנית באוניברסיטת בר אילן, אומרת ברדיו, כל ישראל בצרפתית, אומרת, יש פה אדם, אני כתבתי על כל היצירה העברית שהייתה בבית הדפוס של ג'רבה, ויש אדם שמאוד מרשים, זה הרב יוסף גנסיה, ואני שומע ומתבייש שז'קלין פרנקל מדברת על הסבא שלי, ואני הנכד עוד לא אומר דבר וחצי דבר. ואז הבנתי שאני צריך פה להתחיל במשהו. ובאמת, בזכות דבר אחד שקשור ביצחק בן צבי, אני זכיתי להגיע למכון בן צבי, ושאלתי את מר עטל, רובר עטל המנוח, הספרן המיתולוגי של מכון בן צבי, שאלתי אותו, אני מניח שפה כמה אנשים מכירים את האיש המיוחד הזה, איש האשכולות הזה, אמרתי לו, תגיד, אתה מכיר את הרב יוסף רונסיה? הוא אמר לי, תגיד, אתה צוחק? תבוא אחריי. הוא העלה אותי לכלוב, כך זה נקרא, הרבה שנים, שמע ספרים נדירים, הוא מראה לי מדף שכל 137 ספרים מונחים עליו. הספרים הללו נשלחו, בתום ההדפסה שלהם, נשלחו בדרך קבע לארץ ליצחק בן צבי. ויצחק בן צבי, בזכות המשלוח הזה, יש לנו מכתבים של חילופי מכתבים, ובזכות ההתכתבות הזאת ובזכות הספרים הללו שנשלחו, כל הספרים נשתמרו והם נמצאים היום בספרייה הלאומית, בספרייה של מכון בן צבי ובספרייה של ספרים נדירים באוניברסיטת בר אילן. הרבה שנים הייתה לנו גם כן ספרייה למכון שקם על שמו, מכון גיא ינסה. הוא סבר, הרב גנסיה, שמקור השם, המקור האטימולוגי של השם גנסיה, בא מגיא ינסה, ובאמת כתבתי נובלה היסטורית בין יתר הספרים, שנקרא וכל גיא ינסה. ובאמת, אתם יודעים שהיהודי אלג'יריה, בתשעה באב, לקראת אחר הצהריים, יהודי קונסטנטין, נהגו לומר, הגי מת. מה זאת אומרת, הגי מת? הגי ששמה, גי בנינום, שמה
החורבן, שם הסמל של השפלות ושל ההשפלה, הגי יינשא, והגי מת. ככה נהגו לומר יהודי אלג'יריה, יהודי קונסטנטין. ובאמת, בכתיבה שלי זכיתי לעשות רהביליטציה של אדם שהיה בלתי מוכר בעליל, ממנו ואלך. כתבתי את ה-MA שלי על החינוך היהודי בקונסטנטין, ואז באמת חשפתי את כל היצירה העברית שלו. עכשיו, שאלתי את עצמי, האם האיש הזה הוא היוצא מן הכלל הבא ללמד על הכלל, או שמה הוא קצה קרחון, הוא קצה קרחון שמסתיר בעצם קרחון ענק, סמוי מן העין שהחוקרים לו שמו לב אליו. ולשמחתי, הרב יוסף גנסיה כתב יצירה ענקית, ובהרבה מובנים הוא היה יוצא מן הכלל שבא ללמד על הכלל, אבל הוא בעצם הסתיר קרחון עצום ורב של יצירה תורנית ועברית. אבל אתם תשאלו אותי, אז למה לא שמנו לב לכך? א', בגלל שההיסטוריוגרפיה הצרפתית הייתה דומיננטית, ולא התייחסו לזה. אבל כשהתחלתי להתייחס ליצירה שלו, אז אני התחלתי לשאול את השאלה, אבל באמת, כשניגשתי לרובר עטל, אברהם עטל, אמרתי לו, תגיד, כדאי אולי לחקור את הרבנות האלג'יראית, אולי היא השאירה כתבים. אז הוא אמר לי, לא, אין סיכוי. אין סיכוי. סביר להניח שלא. מדוע? משום שברגע שהיהודים הופכים להיות צרפתים, יהודי אלג'יריה הופכים להיות לצרפתים, והאוטונומיה היהודית בת אלף השנים התפוגגה, הסתיימה, אז היצירה התורנית גם היא לכאורה התפוגגה. אבל לא כך קרה. במציאות התעוררו הרבה מאוד קשיים אצל יהודי אלג'יריה, שרבני אלג'יריה היו צריכים לפתור. ומה עם הבעיות? הבעיות הן בדמות הכפילות שבין המשפט העברי למשפט הצרפתי. לתת לכם דוגמה, אדם שלא התחתן במרי, בעירייה, קודם כל בנישואים אזרחיים, ואחר כך הוא היה יכול להתחתן כדת משה וישראל, אז למעשה יכלה להיווצר כפילות שהאדם הזה נשוי על פי המשפט הצרפתי, אבל איננו נשוי על פי המשפט העברי, או ההפך. מישהו שהיה מתחתן על פי המשפט העברי כדת משה וישראל, ולא על פי המשפט הצרפתי. נוצרות המון המון בעיות משפטיות. כלומר, יכולה להיווצר ממזרות. עם אישה, הגירושין, המשפט הצרפתי היה מושפע מאוד מן הנצרות הקתולית, ואין גירושים על פי המשפט הצרפתי, אי אפשר להתגרש, כי הנישואים הם קתולים. ולכן, אם היה המצב שזוג היה מבקש להיפרד ולהתגרש זה מזה, אז זה לא היה מוכר על פי המשפט הצרפתי. ולכן, המון המון, או לדוגמה ירושה, וכן הלאה. אני מרחיב מאוד בספרים שלי על המתח הזה, המתח המשפטי ולמתח הסוציולוגי גם כן. אתם יודעים שקרה דבר מאוד מעניין, מי שהיה נשא המודרנה בחברה היהודית האלג'יראית, זאת הייתה האישה היהודיה. באלג'יריה, מי שחולל את המודרניזציה היו דווקא אלה הנשים. מדוע? משום שהגבר היה בבחינת עמוד המסורת, האישה הייתה נשאית המודרנה, והילדים היו בבחינת סוס טרויאני, כי הם היו גם פה וגם שם, הם היו גם בבתי הכנסיות, גם בתלמידי התורה, אבל הם היו הולכים גם לבית הספר הצרפתי, והם היו מאוד מאוד
נמצאים איזשהו בלבול או איזושהי דיכוטומיה כזו, באים רבני אלג'יריה ומתקנים ומגשרים על הפערים. ואיך עושים זאת? כשהם איבדו את האוטונומיה היהודית בת אלף השנים בעקבות הסתלקותם של העותמנים, אז יהודי אלג'יריה הפכו להיות מיהודי ארצות האסלאם שיש להם אוטונומיה יהודית, יהודי ארץ צרפתית, ארץ אירופאית. ולפתע פתאום הם לרבנים כל סמכות, לפחות מתוקף השלטון. בדרך כלל הסמכות הייתה אנכית, כי השלטון העניק אוטונומיה, והאוטונומיה הזאת העניקה סמכות לרבני הקהילה. אבל בחלוף המשטר העותמני, הצרפתים מבטלים את האוטונומיה, ואין יותר לרבני אלג'יריה סמכות. ובמשך כ-100 שנים, רבני אלג'יריה עובדים על הסמכות האלטרנטיבית שלהם. פעם לא תהיה זו סמכות ורטיקלית שבא מתוקף השלטון, אלא סמכות הוריזונטלית. סמכות בענייני פסיקה והלכה. בעצם מהו מקור הסמכות החלופי האלטרנטיבי? ההתכתבות שלהם עם רבני ארץ ישראל. זאת אומרת, רבני אלג'יריה מתחילים להתכתב עם רבני ארץ ישראל ועם רבני צפון אפריקה ועם רבני האימפריה העותמנית, ובתוקף התכתבות זו הם בעצם מעצימים את הסמכות שלהם, שלא מתוקף המשטר, שלא מתוקף השלטון. ובאופן הזה המשיכו לדון, המשיכו לפסוק, המשיכו לקיים אוטונומיה, אבל לא רשמית, אלא בלתי רשמית. ומתוקף התופעה הזאת, אני זכיתי לגלות כ-400 פריטים ביבליוגרפיים, שיש להם עשרות אלפי דפים עבריים ויהודיים. ובעצם באותה תקופה, כך אמר לי הפרופסור ששפט את הדוקטורט שלי, אתה בעצם החזרת את יהדות אלג'יריה לחק תולדות ישראל. כי עד כה יהדות אלג'יריה הייתה בחק תולדות צרפת והתרבות הצרפתית. אבל עכשיו שאתה בוחן את קורותיה של הקהילה באמצעות המקורות העבריים והרבניים והמשכיליים והקונסולריים, אז אתה בעצם עוסק בתולדות ישראל פרסה, וזה מה שקרה. ולכן בזכות היצירה של הרב יוסף גנסיה, ששלח את כל החומרים הללו לנשיא המדוח יצחק בן צבי, הנה עכשיו יכולתי לספר לכם את המחקר שעשיתי. וכתוצאה מכך התגלתה לנגד עיניי היסטוריה מקבילה להיסטוריה הרשמית שלמדנו ושקראנו. כמו שמישל פוקו אומר שההיסטוריה נכתבת בידי המנצחים, באמת הצרפתים היו המנצחים, והם הכתיבו איזושהי מגמה היסטוריוגרפית מסוימת, ושלא מעט היהודים גם כן קיבלו את התכתיב הזה ונכנעו והיו כנועים לגביה. ובמקביל בעצם נכתבה היסטוריה שלא פחות חשובה, שעוסקת במאוויים הפנימיים של הקהילה, וזה מה שבעצם עשיתי במחקרים שלי. וכתוצאה מכך גם הגעתי לפרספקטיבה לא רק עברית ופנימית, הגעתי גם לפרספקטיבה ארץ ישראלית. ובזה נסתפק ונמשיך הלאה. הייתה לנו סמכות לדון בענייני ממונות, בענייני נדל"ן, ואיזה עניינים יכולים? הם היו בעיקר בענייני החינוך, בענייני המשפחה היהודית, ובענייני הכשרות, ובענייני ההתמודדות עם הטכנולוגיה המודרנית. בזמן העוצמנים יכלו לתת עונשים? כן.
בוודאי. שגיעו הצרפתים, אמרו, אין יותר בתי דין רבניים. בדיוק, האוטונומיה בטלה. ולא רק זה, לא רק זה, הביאו רבנים צרפתיים, שהם הפכו להיות הרבנים שבראש הקהילות היהודיות, בראש הקורסיסטואר. הקורסיסטואר זה ארגון קהילתי חדש, בדמות, בתבנית הקורסיסטוריאלית הצרפתית. ולכן, עד 1905, מ-1830, עד 1905, עם מה שנקרא הפרדת הדת מהמדינה, ליהודי אלג'יריה לא הייתה כמעט מילה לומר. אבל הם פעלו באיזושהי מחתרת. הם כתבו, והם התכתבו, והם פסקו, והם חיזקו את עצמאותם האידאית והמחשבתית והפסיקתית באמצעות התמיכה והלגיטימציה שהם קיבלו מחכמי ארץ ישראל וחכמי האימפריה העות'מאנית. ועל כך יסופר עוד מעט בכמה נקודות מפגש ובכמה אתרים. מה עם טוניס ומרוקו? זה גם עברו אותו תהליך? לא. אבל לא נכבשו. לא, לא, לא. לא? לא. יהדות מרוקו נכבשה על ידי צרפת ב-1912 והיא הייתה פרוטקטורט, היא לא הייתה מסופחת. טוניסיה נכבשה ב-1882 והיא הייתה פרוטקטורט ולא מסופחת כמו אלג'יריה. אלג'יריה נכבשה ביד חזקה והפכה, יהיה פה ימינה, והיא הפכה למסופחת. ב-1870 אלג'יריה היא צרפת. מה זה פרוטקטורט שאמרת? פרוטקטורט זה משטר חסות ששמה המלך והדי שומרים על מקומם. בדיוק. מי שרוצה שירותים לנשים, כן. אז תגיד לי. יש פה שירותים, מי שצריך, מיד בקומת אפס, יש פה שירותים, מי שצריך. מחכה כמה דקות. אפשר להתפלל? אם אנחנו כבר מחכים? אני חושב שלא, כי אני התפללתי מוקדם יותר. אולי אתה תתפלל ביחידות, כי... לא, זה רק תהילים. בבקשה, בבקשה. אני התפללתי. לא, אבל אני לא רוצה. מניין לא יהיה.